כן, עכשיו מה אני אומר? אני לא אומר לך שלא יהיה לך מחויבים, אני אומר שתצליחי לראות שהם אפשריים. כן. זה מהות ההבדל, אוקיי, איך מקדמים את זה? שבאמת. נו, אז בואי נחשוב עכשיו. יש את התשובות הקלאסיות. ובואי תנסי לתת תשובה שתתחברי אליה. איזה דברים בחיים את חושבת? אולי בואי ניקח דוגמה, לדוגמה, נגיד, תתחילי מלהפוך מחויבים של אחרים לאפשריים. כל פעם שמישהו אומר לך את חייבת, תנסי להוכיח לעצמך שזה רע שאת לא חייבת, לדוגמה. להוכיח לו את לעצמך? אני אומר, אם את לא מצליחה להתמודד עם המחויבים שלך, תתמודדי עם מחויבים של אחרים. אז אומרת שאני צריכה לענות? להכין את המוח. לא, לא בכך, לא בכך. תראי, כל הפרוצדורה הזאת של המחויב האפשרי מתרחשת במוח. בסדר? במוח. אבל בפרקטיקה יותר קל לעשות את זה חיצוני, אחר כך זה... אז תעשי את זה חיצוני, אין בעיה. אני רק אומר שאת לא חייבת להיכנס לאימות עם אנשים. אבל אם בא לך, תעשי את זה יותר טוב. אוקיי. כל פעם שמישהו אומר לך משהו, תנסי להוכיח שזה לא מחויב, שזה רק אפשרי. אם מישהו בא לך בקטע שמחויב, הלו, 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 זה בכלל הפוך. זה גם הפוך. אוקיי. מישהו אומר לך, נגיד, את לא בסדר, תנסי להוכיח לו שאת בכלל גם בסדר. או שאם הוא קצת מתאמץ, שהוא רואה שאת בכלל בסדר. מבינה מה אני מתכוון? אני מתכוון, אם קשה לך עם המחויבים שלך, תתחילי עם המחויבים החיצוניים לך. כן, שהם יותר ברורים. שאני יותר קולטת אותם. שבאופן יחסי, לא, כן, אדם קולט אותם, אבל אדם באופן יחסי זה כאילו לא קונפליקט מול עצמך. זאת אומרת, זה לא מצב... שאת מפחדת, כאילו תבדקי איפה מחויבים שבא לך להיפטר מהם ותתחיל להילחם בהם. אוקיי, רוצה את הדוגמה למחויב כלשהו נגיד? לא. רוצה שנמשיך לקדם? נמשיך. אוקיי, בואי נחזור למחויב הבסיסי של אם אני אחשוב שהכל אפשרי, אז איך אני אבחר? נגיד, בואי נחזור לשם. חייבת לבחור. עכשיו, למה אני אומר בואי נחזור לשם? כי מבחינתי זה מחויב מאוד מפלצתי. Okay. זה אחד כאילו המחויבים הכי גדולים בעולם. וגם הוא, אפשר לחסל אותו. אוקיי. יש סרטים כאלה. ש? פתאום באה איזה מפלצת מאיזה עולם כזה, והיא מנצחת את כולם, אבל תמיד יש לה איזה נקודת תורפה. אז אני אומר, גם המחויב הכי גדול שלך, יש לו איזה נקודת תורפה, יש לו איזה משהו שאם תתפסי את הנקודת תורפה שלו, את שמה לו רגל הוא נופל. לא משנה, לא משנה איזה כוח, יש לו איזה חיסרון, יש לו איזה נקודת תורפה כלשהי. אז בואי תביא, נגיד, איזה מחויב בסיסי שלך, לדוגמה. אני חייבת, לדוגמה. חייבת שאוהב אותי. למה? כי אז אני ארגיש שווה, אני ארגיש בעלת ערך. אוקיי, אז מה בעצם אמרת? שאלה מחויב לך? להרגיש בעלת ערך. יפה, ואת רוצה להרגיש בעלת ערך? את חייבת להרגיש בעלת ערך. את יודעת כמה חיים קלים יהיו לך אם תגיד אני לא חייבת להרגיש בעלת ערך? את יכולה לדמיין איזה חיים פשוטים יהיו לך? אחרי זה עובד ככה בדמיון? לא, אם את מסוגלת בכלל לדמיין כמה חיים קלים יהיו לך. אם תהיה מסוגלת עכשיו, אני לא חייבת להיות בעלת ערך. גם אם אני אהיה זבל, זה בסדר. כן, אבל נורא קל להגיד, קשה לעשות. אני רק שאלתי אם את מסוגלת לדמיין. לדמיין את זה כל הזמן, דרך אגב. יפה, אוקיי, אז בואי תסביר לי מה את מדמיינת. שאין לי שוב עול על הכתפיים. אוקיי, עכשיו תסבירי לי, את חושבת שאת חייבת להיות בעלת ערך? כן. למה? מה יש מאחורה? יש את כל הקיום שלי מאחורה. אז אתה יכול להתקיים את בלי ערך? למה לא? זאת האמת? זאת האמת בראש. למה? מה יש בראש? שמה אומר? הוא אומר... אם את בלי ערך אז... אז את קיימת בלי ערך. זה אתה אומר. זה את אמרת. אני לא קיימת. אני דרך אגב, יש לי מכונת זמן, זה משהו שאת לא יודעת. מה אתה אומר? אני, לפני שהתחלתי לדבר איתך, לפני שהתחלתי לדבר שיח,
בדקתי במכונת הזמן, ניסיתי לבדוק מה חשבת שהיית בת שבוע. בדקתי. אני זוכר שאז את אפילו, כאילו, כל כך היית בקטע שלא אכפת לך מה חושבים עלייך, שאפילו לא הבנת בכלל את הדו-שיח הזה. את לא האמנת אפילו שיבוא יום שאת כל כך תהיי לחוצה ממה חושבים עלייך. את כאילו אפילו לא האמנת, מה זה אומר בכלל מה חושבים עלייך? כאילו, מי זה מעניין מה חושבים עלייך? כאילו, מה זה אומר בכלל? לא יכול עם הפיגור הזה. זה פיגור הזה. זה נכון או לא? זה נכון. שנולדת, היה אכפת לך שיורדו אותך מובן הטרך? אם אומרים לך, את... גם עכשיו זה לא אמור לעניין אותי, אתה לא מבין שזה הקונפליקט. אז מה קרה לך? איפה? מתי עשית תאונה? באיזה גיל? באיזה גיל נפלת? באיזה גיל עבר תאונת דרכים שנצפת לך נוח? באיזה גיל? לא, ובגיל שהדעת התפתחה, ואז היו... באמת, מתי? מה קרה? מה קרה? לא יודעת, לא יודעת, לא זוכרת. בסדר, ברגע שהתחילו להגיד דברים. השאלה היא האם את מסוגלת לראות. יכול לצייר. השאלה היא האם את מסוגלת, האם את מסוגלת בעצם להבין שאת לא באמת מעדיפה להיות בעלת ערך. אני יכולה להבין את זה. האם את מסוגלת לראות שכשנולדת, נולדת עם 5 אצבעות, אבל לא נולדת עם הרצון להיות בעלת ערך. זה לא דברים מוחלטים, אבל באופן יחסי, בדימוי שלך, האם את מסוגלת לראות שלא נולדת עם זה? זה לא אני רוצה להיות בעלת ערך, זה אני כרגע, לפי התפיסות הנוכחיות שלי, רוצה בעלת ערך. האם את מסוגלת לראות את זה, לחפוז את זה, להבין את זה? באופן חלקי. תקשיבי, בואי נסכם. בסופו של דבר, העולם הזה קיים בזכות המחויבים, אבל גם הסבל בעולם קיים בזכות המחויבים.